30 לשלישי 2020, חברים. עוד סי במספר הנדבקים של הקורונה, עוד סי של מתים. וכמו שאמרתי לכם, ככל שנרד נמוך יותר, ככל שאנשים יהיו מדוכאים יותר, כך הבורסה תעלה. אמרתי את זה כבר לפני שבוע, שבועיים. האם המדדים מצאו פה תחתית? אני לא יודע. באמת שאני לא יודע. אני לא מנסה לשים תחתית גם. אני בסך הכל אומר, שימו לב, תראו. טראמפ היום הודיע שכנראה הולכים להיות בין 100,000 ל-200,000 מתים בארצות הברית. ולמה הוא עושה את זה, חברים? הוא מנסה לקבוע את התחתית. הוא כאילו אומר כבר לאנשים, אני אגיד לכם את הכי גרוע שיש. כאילו, בואו כבר תגידו, אוקיי, קחו, הנה, זה המקרה הגרוע ביותר. בין 100,000 ל-200,000. אני מאמין שזה יסתיים פחות, אבל גם אם זה יהיה 100,000 ו-200,000, האנושות תסתדר, כן? דרך אגב, גם ביבי עושה את זה בארץ, הוא אומר, יהיו 10,000 הרוגים. אם אתם קצת קוראים, על, יש מחלה שהייתה בשנת 2009, נקראת שפעת החזירים. אמרו אז שיהיה 10,000, 20,000 מתים בארץ, ובסופו של דבר היו 40. אז כן, אז הווירוס הזה, קורונה, כן, הוא מתפשט, הוא זה, סבבה. אבל שימו לב, מה שעושים ביבי וטראמפ וכל החבר'ה האלה, הם מקבעים רף תחתון מאוד מאוד נמוך, ואז הם ישיגו תוצאה יותר טובה ויגדירו את כל מה שהם עשו כניצחון. זה אומר, נגיד ביבי אומר 10,000 ואז יהיו רק 100 נגיד מתים, אז הוא יגיד, הצלחנו, ניצחתי, עשיתי את זה. כן, אז הוא מקבע את הרף התחתון ואומר, נגיד אם לפי כל מה שהוא יודע הולכים למות 1,000, הוא אומר 10,000 והוא מלחיץ את כל הציבור, וברגע שיוצאים מזה, השוק מתאושש. חבר'ה, זה טקטיקות שאפשר ללמוד אותם, זה טקטיקות של מנהיגות, איך להוביל עם. אנחנו עם ככל העמים, אנחנו נכנסים לפאניקה, לאופוריה, אנחנו מביאים רגשות, וזה רגשות קולקטיביים, זה תודעה קולקטיבית, ואנחנו מושפעים קולקטיבית. כולנו מושפעים יחד, וכל אחד מספר את זה אחד לשני, ושיש פאניקה, יש פאניקה גדולה, ושיש אופוריה, היא אופוריה גדולה, ושיש פחד, זה פחד גדול, ושיש שמחה, זה שמחה גדולה. כן, והיא תודעתית, היא תודעה קולקטיבית. ולכן, מה שביבי, ומה שטראמפ, ומה שכל ראשי המדינה החכמים, עושים, הם מקבים את הרף התחתון, ואומרים, זה ה-worst case, הם פשוט לוקחים את המספר הכי גרוע שיש, מכפילים אותו, כפול 10, ומציגים את זה לציבור, ואז מה שקורה, אנשים אומרים, אוקיי, אז יהיו 100,000, אז הגענו לתחתית, ומפה, כמו שאתם רואים, הבורסות עולות. זה נקרא גילום. המשקיעים כבר מתמחירים את הדבר הכי גרוע שיש. זה לגבי העניין הזה, חברים. בואו נדבר גם על התיק שלנו שחוזר טיפה לטפס, עדיין לא בפלוס, שימו לב, אבל יש לנו כבר את אמיר שיווק פה נכנסה לרווח, את פפסיקו, את קוקה קולה, את סאנו, את מדיטכניקה, אלפה בצי שהייתה גם לפני כן, אבל שימו לב, כל הדבר הזה היה אדום בשיא הירידות, אנחנו כבר מתחילים לראות מניות בירוק. טק, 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 לאט, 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 לאט. ואני אומר לכם שכל החברות האלה יכנסו לירוק. ימור שלי. תגידו לי איך אני יודע? אני פשוט יודע. כל החברות יכנסו לירוק. עכשיו אני לא יודע אם באמת הגענו לתחתית.
יכול להיות שנלך לבדוק עוד פעם את התחתית, בואו נראה את החוזים העתידים. יכול להיות שנבקר עוד פעם את התחתית הזאת של ה-S&P שהייתה בערך 2100, 2000, יכול להיות שנבקר ואפילו נרד עוד. אבל אני לא בא להגיד אם זה יהיה או לא יהיה, בסך הכל אני פחות מתעניין בקטע של מחירים, יותר מתרכז בלקנות חברות טובות במחיר סביר ומתרכז בדיבידנד שלהם. בכסף מזומן שאו-טו-טו אני כבר אדווח, מתחילים להיכנס לדיבידנדים, אני כבר אתחיל לדווח עליהם ואני אעשה איזה טבלה או שאני אעשה איזה טופס כזה שאני פשוט ארשום את כל הדיבידנדים שנכנסים. זה לגבי העניין הזה. עכשיו נדבר על מניית טסלה. חבר'ה, אתם שואלים על מניית טסלה הרבה, אז פונדמנטל, זאת אומרת מבחינת המספרים שלה, אני לא נכנס לחברה הזאת. למה? כי היא פשוט מתומחרת יקר מדי מעבר לשווי ההוגן שלה. מה זאת אומרת? שימו לב, השווי שוק 93 מיליארד. חברים, היא עברה כמה וכמה חברות של רכב יחד. כן, אתן לכם דוגמה, VW, נראה לי זה פולקסווגן. בואו נראה את חברת טויוטה. טויוטה מוטורס, בואו נראה. אוקיי, אז חברת טויוטה היא קצת יותר גדולה, כן. אבל תראו את פורד. תראו את השווי שוק של פורד. 19 מיליארד. תראו את השווי שוק של GM. 30 מיליארד. אז בואו נגיד טסלה עוברת את פורד ו-GM ופיאט קרייסלר ביחד, חברים. מתמחרים אותה מאוד מאוד גבוה. העניין הוא אם כזה תמחו, אני אגיד לכם איפה אני רואה את הבעיה. תראו, זה חברה שלא מחלקת דיבידנד. זה כמו לקנות בית שאתם אומרים, טוב, אין לו איזה שכירות או משהו כזה, פשוט אני רק חושב שהבית יעלה וזהו. אני, שוב, זה כמו שאתם הולכים וקונים בית רק על סמך זה שמישהו אחר יבוא ויקנה אותו ביקר יותר בלי לקבל שכירות. חברים, אתם צריכים שכירות. שאתם הולכים לקנות נכס, אתם צריכים רווחים. החברה הזאת היא לא יודע, היא לא מחלקת דיבידנד, רווח למניה, מינוס עדיין, אני לא יודע. Show me the money, כאילו. Show me the money. אז בוא נגיד, אז השווי שוק הוא 93. רק אני אתן לכם ככה, סתם דוגמה. היום אתם יכולים לקנות, במצב שוק הזה, אתם יכולים לקנות חברות מתחת להון העצמי. וטסלה היא הרבה מעבר להון העצמי. שימו לב, 93 מיליארד חלקי סך הכל הון 6.6. חברים, זה מטורף. חברת טסלה, שימו לב למספר פה. חברת טסלה מתומחרת כפול 14 מההון שלה. זה אומר, מה זאת אומרת? ההון שלה, הון זה אומר, לוקחים את כל הנכסים, את כל המכוניות, את כל המפעלים, את כל מה שיש להם, מוכרים את זה, משלמים את החוב שיש לה, זה מה שנשאר. כן? מוכרים את כל החברה, את כל המוניטין שלה, את כל הטכנולוגיה, את כל הפטנטים, את כל הרכבים, את כל מה שיש, מוכרים הכל, משלמים את החוב, ההון זה הדבר שנשאר. אז שימו לב, אז אמרנו, יש לה
שווי שוק של 93 חלקי 6.6 זה ההון. נראה לכם הגיוני לקנות משהו בכפול 14? למה? אם יש היום חברות שאתם יכולים להשיג אותם או קרוב מאוד להון, או כמו ההון, או פחות מההון, למה אני צריך לקנות חברה בכפול 14? אוקיי, אבל זה לא אומר שהיא לא הולכת לעלות. אבל אני לא שם. זהו חברים, דיברנו על טסלה, דיברנו על השוק בכלל, דיברנו על מה עושה טראמפ וביבי, כמובן שעוד ראשי ממשלות ונשיאים עושים את זה בכל העולם, אני פשוט מתייחס למה שאני עכשיו שומע, לביבי וטראמפ. טסלה, דיברנו על התיק השקעות שלאט לאט חוזר לעצמו, ככה לאט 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 מתחיל לטפס. דיברנו על התחתית שלא צריך למצוא אותה בכלל, פשוט לא להתייחס למחירים, להתייחס לחברות טובות במחיר סביר ולדיבידנד שלהם, שיהיה להם דיבידנד שתוכלו לקבל מזומן לחשבון, שבשבוע הקרוב אני כבר יראה לכם דיבידנדים שנכנסים. יש דיבידנד אחד שכבר קיבלתי עליו, זאת אומרת התראה, הודעה של חברת, אני אגיד לכם פה איזה חברה זה היה? סלע נדלן? לא. חברת קור, אני חושב. זהו חברים. נדבר בסרטון הבא. ביי.